לאלה, למה את לא בבית הספר? למה את בוכה? אני לא מבינה. תני לי את אבא. אין לך למה לבוא לפני שלוש. מה יאללה? רק התחלתי. ברור שאני שותה את עשב חיטה. כן, אני שותה מים. נשבעת לך. תודה לאל! אני צלצלתי אתמול להזמין לך לב נעקות. חיה, בן דוב. שנייה, מה יאללה? חלב נעקות? זה הדבר, לא שמעת? הייתה כתבה. מה יאללה? את שמעת משהו על חלב נעקות? למה זה טוב? זה גם מחזק את המערכת החיסונית ומפחית 4 קרטונים, כן, לשבוע. את הופעות הלוואי של החרה הזה. ויצמן פינת ארלוזורוב. ארלוזורוב. נו, ארלוזורוב, זה שרצחו אותו. שלחו אותה הביתה? למה? אבל הערכתי לתה חצאית לפני שבוע. מדדו לה? ליד כולן? טוב, אני אדבר עם המנהלת. אל תדאג. חלב נעקות. זה במקום העשב חיטה? בנוסף. עשב חיטה, כפית, קורקום וכוס חלב נעקות בסדר הזה. מחר זה מצוין. אמרתי מצוין! שלום. מדברת אמונה, אמא של לאה וייס. בוקר טוב. תגידי לה שאני שותה מספיק, היא משגעת אותי. מה ילד, לא לדאוג, אמא ילדה טובה. גם לך, מתוקה. איזה בת יש לך. שמעת, מאיה? יורה, כאן אמא, אני יודעת שזה תורם אותי לקחת אותי היום, אבל הוא בטח שכח, כרגיל. טוב, אני מסיימת ב4, תחזרי אליי. מאיה, לכי תעשי משהו כיפי. מוטי, אז אפשר לדבר עם מוטי? ללמוד למבחן, זה לא משהו כיפי. נו, אז תגידי לו שאימא שלו מתקשרת מבית החולים. אז תגידי לפרופסור שלך, שלאימא שלך יש סרטן. זה אוטומטי מעלה את הציון. זה לא שקר, זה בסך הכל ניצול אופטימלי של המצב. מחר ב8, עם הילדה, בסדר. אז תמסרי לו שהוא היה אמור לבוא איתי לטיפול היום. טוב, אני אסמס לך באינפוזיה האחרונה. אני אשתה, אני אנוח, אני אנשום, ביי. אוף, יש כאן בלגן מזעזע היום, יותר מדי חולים, פחות מדי אחיות. העיקר שהנהלה מרוצה. כן? אני באה. מישהי התעלפה. יופי. למי כל הערימה הזאת? חולה חדשה, טיפול ראשון, סעודה מלאה, מנה ראשונה, עיקרית וקינוח. אין כמו ריח של סרטן טרי על הבוקר. זהו, כולן מסודרות? חנוכי, קבענו למחר. אל תדאג, יהיה לי כוח בעזרת השם. בעזרת השם. יפה שלי, את חייבת לנוח קצת בעזרת השם. בעזרת השם. בוודאי שאני קורא תהילים. מה? מה מדד אל זה המוצץ החדש, האדום? ממנה זה בננה, חנוכי. בבא זה מים, תפוח, כוס, ביי. אני מתעייפת רק מלשמוע אותה. קרם חדש? מה ישיגה לי? מוכרים אותו לפרות על הפטמות. רוצה? ברור, פרה זה אני. קומה אחרונה, אשפוז יום אונקולוגי. מה קרה? אין חדר לבד. לא, מצטערת, הכל מלא. בואי, אל תדאגי, בואי שבי. אפשר לפחות לסגור את הפרגון? בטח, אני כבר סוגרת. אל תדאגי לגבי הפרטיות שלך. זאת לא... היי? מי? נו, השחקנית הזאת, איך קוראים לה? נו, בתיה משהו, לא? איזה בתיה! נו, היא ידועה נורא. השם שלה עומד לי על קצה הלשון. נו, היא הכוכבת של התיאטרון ה... נו, כן, ראיתי אותה לא מזמן, משחקת ב... נו... באימא קוראז'? לא, לא. שייקספיר משהו. מתחמם? ליידי משהו. פרסמת לשמפו! נכון.
שרואים אותה משתחווה בסוף ההצגה, והיא מפזרת את השיער בסלואו מושן. יש לה שיער יפהפה. היה לה שיער יפהפה. תלבשי את זה, בבקשה. מה פתאום? אני לא לובשת את זה. חייבים, זה מטעמי סטריליות. לא מספיק שאתה חולה, אתה חייב להיות גם מכוער. אל תדאגי, את יפה גם עם חלוק. בחור במיוחד מעצב עיוור או מה? זה טבעי שתהיה לחוצה קצת היום. אני לא לחוצה, באמת, קטן עליי. באת לבד? את לא רוצה שמישהו יישב איתך? מישהו יצטרך לבוא או לקחת אותך. תצטרכי לתת לי טלפון של מישהו קרוב שאפשר להתקשר אליו במקרה. לא, אני מסודרת, באמת. לא סיפרת לאף אחד? מתי את מתכוונת לספר? בקרוב. אני יודעת מה אני עושה, תאמיני לי. אבל הילדים יראו שאת לא במיטבך, הם ירגישו. אל תדאגי, הם לא, אני שחקנית. אני יודעת, זיהיתי. טלי הרות. בינגו! אני מקווה שזה לא יצא מכאן. מעצבת לא, אבל יראו אותך מסתובבת כאן, אנשים ידברו. אז אני אגיד שאני כאן כדי לעבוד על תפקיד. למעשה, אפילו את לא יכולה להיות בטוחה שאני לא כאן כדי לעבוד על תפקיד. אף בן אדם שפוי לא עובר טיפול כימותרפי בשביל לעבוד על תפקיד. את לא מכירה שחקנים. עכשיו אני אכיר, שנתחיל? יש ברירה. נשימה עמוקה, דקירה קטנה. אנחנו מתחילים מהקל אל הכבד. קודם כל, כמה דברים קטנים לחיזוקים. זופרה נגד בחילות, זנטק נגד צרבת, וקצת סטרואידים שיתנו לך כוח. אוי, למה זה לא זורם? או, יופי, עכשיו זה זורם. הכל בסוף זה אינסטלציה. לגבי הנשירה של השיער, זה יכול להתחיל 10 ימים אחרי הטיפול הראשון, אבל יש כאלה שסוחבות עד הטיפול הרביעי. בכל מקרה, יש לנו כאן מלאכית בשם יוספה שעושה פאות בהתנדבות, הפאות שלה אמיתיות לגמרי, וזה חוסך פנים ומספרות, ובסוף את תתמכרי לזה, תאמיני לי. 10 הדיברות של התזונאית שלנו הן... הבעיה שגם לזופרן יש תופעות לוואי, הוא עושה כאב ראש מאוד חזק. אז קחי כדור לכאב ראש מאוד חזק. אפשר אפילו 2. לחולשנה 2 סטרואידים, אבל רק עם האוכל, לא לפני, לא אחרי, אלא תוך כדי, ורק אחרי שלקחת זנטק. אך, הפאה מגרדת לי, בא לי לעשות עמידת ראש על מסמרים. תורידי אותה, למי את עושה חשבון? אך, זה... טוב, למה אתן לא מורידות? תורידו גם אתן! הבנו אותך! לא, פשוט לא שמתי לב לזה כשנכנסתי. היינו עם פאות. זה נראה אמיתי לגמרי. יוספה, אמנית, נשמה גדולה. כן. איפה השירותים פה? בהמשך המסדרון. משמאל. מאדם פומפדור, אין חדר לבד, אין סדיני משי, אין קריות מקרום בטולין של אווזים, כאן אין מפורסמת, כאן כולם באותו דרק. גם אני הייתי בהלם בפעם הראשונה. את אף פעם לא התנהג כמו כלבה. את כן. אני כלבה. חיילה, תירגעי. לא סובלת שמרימים את האף. גם אותו בא לי להטיח בקיר פעם אחת. בנות!
מהמתח, יוספה בשטח, טיפול לפאה, חפיפה, סרוק. הבאת לי? ברור! הופה! חולה חדשה, איזה שיער מדהים יש לך. אל תדאגי, יוספה תסדר לך פאה מהממת בדיוק כמוהו, אף אחד לא ירגיש. טליה? טליה רוט? מה את עושה כאן? מניקור, אומרים שכאן זה דה בסט. איזה קומיקאית, אחי אני אוהבת אותך בקומדיות. מה זה שד? אל תדאגי, היום יוצאים מזה בלי בעיה, ויש שחזור. תסדרי לעצמך איזה שדיים של אנג'לינה ג'ולי. לא, לא שד. האמת היא שאני כאן כדי לעבוד על תפקיד. שקרנית! אני הולכת לשחק חולה סופנית, ורציתי להרגיש מבפנים איך זה. די! אז האינפוז הזה? זה ויטמינים. ויטמינים! אוי, איזה הקלה! הלב נפל לי לעכוז! אמרתי, לא יכול להיות! לא, טליה רוט! אני חייבת לחבק! המחת! אופס! אז מה? החלטת ללכת על טרגדיה הבאה? עד הסוף. את שומעת? אם את רוצה שהקהל יבכה. אבל יבכה, יבכה. יבכה של אוסקר, כן? קיבלת פעם אוסקר? תרם. די! חולת סרטן, זה קלאסי לאוסקר. יש רומן במחזה, כי רומנטיקה וסרטן הולכים מצוין ביחד. יוספה. יוספה, נעמה מחפשת אותך. אני כבר באה! את שומעת? אני אלך לי. אוקיי? אוקיי. יאללה ביי. חצי אוסקר כבר שלך. רוצה לעשן? רוצות גם? לא תודה. מיקי, כמה פעמים אמרתי לך לא לעשן כאן? יש ביקור רופאים. בוקר טוב, בנות. בוקר טוב, דוקטור קאט. טלי ארון. חולה חדשה בת 49. ממצאים לאחר גסטרוסקופיה ופציטי מרין. פנקריאטיק מטקסטסיק קנסר סטייג' 4. דוקטור נטר? סקמוס סלגרצינומה. מקור בפנקריאס עם מטסטסיס מרובים בכבד ובלנג. פיזור גודל ומקום מטסטסיס עם מז'ובל ולכן נון אפ. סימן שאלה בפציטי לגבי קשרת לימפה אבנורמל בשער הכבד. שער הלימפ נוד נגדיב. מקבלת מג'ובנטי תרפי. מועמדת לגסקקטומי פלוס רג'ונל לימפ נודי סקשן. ותקבל פוסט-טראפטיב כימורדיו תרפי. סליחה, חברים, אפשר להגיד? אחר כך. תגיד לי, מי אתה חושב שאתה? כן, גם בדברים כאלה אצל לכן להתקל. הלו, יש כאן מישהו. אתם לא יכולים לעמוד ולדבר מעל חולה כאילו הוא לא קיים. לפחות תעשו את זה מאחורי הגב. צדקת. טענות, בקשות, מענות. שיהיה לך יום טוב, גברת פפרצי. ומיקי, פעם הבאה שאת מעשנת כאן, תקראי לי. חתיכת פסיכופת מניאק? אבל סקסי. סקסי? מה סקסי בו? זה היצור הכי דוחה שנתקלתי בו על כל עלי אדמות, וזה כולל את בעלי לשעבר. קושקרח, לב בטון, בפדיק יש יותר אמפתיה. אני אראה לו מה זה, אני אטבע אותו, אני אטבע את כל הבית חולים הזה. לא בכיתי כשהרופא אמר לי. לא בכיתי פעם אחת, כל השבוע הזוי הזה, ועכשיו בגלל האפס הזה? היי בובונית, אני אצל הקוסמטיקאית, מחיבה לי רצח, הזונה.
באמת? איזה יופי. איפה קנית? בדיוק מה שרצית. טוב, מיליה, רוצחת צריכה לשייף לי את הפנים. ביי, מתוקה. כשהם אמרו סטייג' פור, עשיתן... למה? מה זה סטייג' פור? הרופא לא אמר לך? הכי טוב שתדברי איתו. אבל לא הבנתי אף מילה. קשה להבין הכל בפעם הראשונה. Too much information. אולי תדברי עם עמליה? זה עד כדי כך נורא שאתן לא יכולות להגיד לי? סטייג' זה שלב. שלב ארבע. שזה אומר... מזג האוויר מאוד הפכפך היום, לא? פעם חם, פעם קר. וואי, אם הגענו לדבר על מזג האוויר, זה כנראה רע מאוד. זה סתם. שיטת מדידה השרירותית של המחלה. אבל הכל תלוי בנפש. איזה שלב אתן? 3B. יש גם תתי שלבים. גם תתי תתי, עולם של תתי. אני 3A. 2, בינתיים. אז אני עוקפת את כולכן. יופי לי. כמה שלבים יש? הבנתי. אין שלב 5. לפחות A, B. 4 יש רק אחד. יום אחד תרגיש מחוש קלה, רופא ירביץ משמוש קלה, ימצא שם איזה גוש קלה, והופ! סוף לקשקוש קלה. לא כל אחד יכול להתמודד עם האמת. עכשיו זה עוד 5 כוכבים ליד מה שעוד מחכה לה. השם ישמור. טוב, לא נורא. אני כבר עברתי פאקינג 3 ניתוחים. אני 5 ועוד ידי נטויה. עד היום הוציאו לי את הקיבה, הרחם, השחלות, החצוצרות, הטחול והמרה. פחות או יותר, הפה מחובר לי לתוכס. מי צריך איברים פנימיים בכלל? רק אל תפחידי אותה. ומה יקרה כשהיא תפגוש את הכירורגים? ימלא, הכירורגים. קומה מינוס 1, חדרי ניתוח וטיפול נמרץ כירורגי. Ladies and gentlemen, please welcome Dr. Gad Katz. קומה מינוס 1. חושך ולילה, רק את והפיילה, אל מי את מתפללת? דוקטור גדקה. אז לא להיבהל, נו לי סכין ואזמל, ושימו שכפת כאן דוקטור גדקה. דוקטור גדקה, או גד! איזה בנות? מי זה בא? ראש המחלקה בא, הללויו, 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 הללויו. קומת קרקע, רפואה גרעינית, CT, MRI, PET-CT. קומה שנייה, רדיולוגיה פולשנית, אנגיוגרפיה. קומה רביעית, אגף מעבדות ומכונים, ניתוחי ראש, צוואר, פה ולסת. קומה 5, מחלות זיהומיות, חדרי בידוד, היחידה לכירורגיה של הוושט. קומה שביעית, אשפוז יום אונקולוגי, אשפוז המטולוגי, השתלת מח עצם. קומת קרקע. לא, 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 לא. מה לא, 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 לא? לא, אני לא עושה את זה. את מה? מה קרה? אחות! איך קוראים לאחות? עמליה. לחדר, על מה לוחצים? על הכפתור האדום. פעם אחת זה מספיק! נו, איפה היא?
עמליה! ששש, כמה רעש היום! היא תבוא כשהיא תוכל. יש המון חולים חדשים, שיהיו בריאים. את צריכה עזרה? אני רוצה להפסיק את זה. איך מפסיקים את זה? למה? אני לא יכולה להיות פה יותר. אנחנו חברה עד כדי כך גרועה. כן. לא, להפך. אתן עזרתן לי יותר ממה שאתן יכולות לתאר לעצמכן. אני הבנתי מה הדבר הנכון לעשות. מה? ללכת הביתה. אני הולכת הביתה. מה זאת אומרת הולכת הביתה? מה זאת אומרת הולכת הביתה? מה זאת אומרת הולכת הביתה? זאת אומרת הולכת הביתה. נו, שוין, קפצנו לשלב הדיכאון. להפך, אור גדול. ומה תעשי בבית? אתענג על כל רגע שנשאר לי, ואתחיל להתכונן. להתכונן? למה? לשכב עם אבותיי. עם מי? להגיד יאללה ביי. מה זאת אומרת? זאת אומרת למות. חס וחלילה, השם ישמור! איך את מדברת? תשבו אותה, תשבו עוד, חמסה, חמסה, חמסה. כאן לא מדברים על זה! כאן לא מדברים על זה? מה את לא מבינה? לא חושבים על זה אפילו. אז איפה ידברו על זה אם לא כאן? מי קרא לי? אני רוצה להתנתק. להתנתק? את לא מרגישה טוב? אני רוצה להפסיק לפני שאני אתחיל להרגיש לא טוב. אני לא מבינה. בשביל מה אני עושה את זה? בשביל לחיות. זה נקרא חיים מה שמחכה לי פה? זאת כבר שאלה אחרת. אבל זאת השאלה. לא להיות או לא להיות, אלא איך להיות. ראיתי את המסע המופלא שמחכה לי ואני יורדת מהרכבת. תנתקי אותי. אני לא יכולה. את באמצע טיפול מציל חיים, אז אני לא יכולה לנתק אותך על פי חוק. אז עם מי אני צריכה לדבר? רק רופא בכיר יכול לאשר הפסקת טיפול, ואני בספק גדול אם יאשרו לך כזה דבר. אני מציעה שתגמרי את הטיפול של היום, ואז תחליטי. מתי בדיוק? לפני השלשול או אחרי ההקעה? זה אופייני לטיפול ראשון, אבל כשמתרגלים... אני לא רוצה להתרגל. אני לא רוצה להיכנס לכל המסלול הזה של קימו הקרנות, ביולוגי, רדיולוגי, סיטי, קימו ביולוגי. אני רוצה לעצור עכשיו. את רוצה שיפטרו אותי? טוב. אז אני נתק לבד. לא! זה עורק, זה לא וריד. חייבים לעשות את זה סטרילי או שתחטפי זיום שירוג אותך תוך 24 שעות. ולא נראה לי שזה מה שאת רוצה. אז אני אתקשר לפרופסור מנילבסקי. הוא בכנס בלס וגאס. ואם יש מקרה חירום? דוקטור קאץ מחליף אותו. את רוצה להגיד לי שהגורל שלי נתון בידיים של היצור הזה? הוא לא הכי ידידותי לסביבה, זה כן. אבל כל אחד מוצא את ההגנות שלו במקצוע הזה. הוא רופא מבריק עם שם עולמי, ואיש מאוד מיוחד. את מאוהבת בו. לא מתוקה, אני מאוהבת בבעלי. אני מעריכה אותו, זה כן. אין אצלו חולים מועדפים. מצרך מאוד נדיר בימינו. אז מה את אומרת, שנשכח מכל העניין? תקראי לו. זה בזבוז זמן שלך ושלו. עמליה, אני יותר עקשנית. תבטיחי לי שלא תעשי כלום בינתיים. תשימו עליה עין. חבל. את מפסידה את כל הכיף. מה פספסתי? את יודעת איזה הטבות יש לחולי סרטן. הנחה בארנונה, פטור ממס הכנסה, ביטוח לאומי, תו נכה. אין יותר בעיות חנייה. תקראי לי משונה, אבל אני מעדיפה לחפש 4 שעות חנייה. אין ממך שום ציפייה. כל דבר הכי קטן שתעשי נחשב לגבורה עילאית. יש לך את התירוץ האולטימטיבי לעשות רק מה שבראש שלך, בלי שמץ של רגשות אשם. את מבינה מה חשוב בחיים. ואז את מתה. יופי של טיימינג. את מגלה את הילדים שלך. את נפעמת מאהבה בלתי מוגבלת. טוב, לא כל הילדים הם כמו מאיה שלה, כן? תחזרי אחריי. סרטן הוא לא סוף. סרטן הוא התחלה. חדשה, מרתקת, מצחיקה. אומרים שהסרטן והאושר באים בהפתעה. אני מקווה שאת מאושרת, כי אני ההפתעה שלך, גברת.
היית כה עבודה, חשבת שאת חיה, אבל היית לחודה. אני שומעת ציפורים, תפילות וצחוק של ילדים. אני עצומת בהשמש וחיוך קטן מאמש נפגשים. הייתי כל כך עבודה, עד שופעת לי אתה, סרטן קטן שלי. זה כל מה שהייתי צריכה. גם כשחשבנו שנגמר, הוא התעקש ושוב חזר. רק אמרת, הייתי כל כך עבודה, עד שופעת לי אתה, סרטן חוצפן שלי. סרטן קטנטן, עקשן חוצפן שלי. זה כל מה שהיית צריכה. את מודעת לזה שאת לא שפויה, כן? אני אתן לך טלפון של מכשפה מרמת הגולן שהצילה אלפי... לא תודה. או שמנית אינדיאנית? אני יודעת. מרפא ותקשור עם מלאכים. תקשור עם מלאכים? ואת קונה את זה? היא קונה הכל, אין מכשפה שהיא לא הייתה אצלה. תספרי לה על הטיפול שעשית בעזרת חוצונים. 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 מהחלל. תצחקי עד הבוקר. עובדה שאני כאן. את כאן בגלל הכימותרפיה. וקורקום. שטויות? צריך להילחם. עד לפני 6 שנים, הרופא לא נתן לי יותר מ2 שנים. אמרתי לו, שהסרטן לא יודע עם מי הוא הסתבך כאן. יום אחד של שקט לא יהיה לו. אני אטיש אותו הטיפת חלב הנעקה האחרונה. ונבגדתי ומיתי ואוניתי כה הרבה שכבר קשה להיזכר. הוריי לעקו לי ילדה לא הודו לי ובעלי. בכל הטעמים, בכל המרקמים, בכל ימי החול, גם בחגים. אני גיטרה, מישהו מחרבן עליי, אולי הגיע הזמן לומר לו די. אני אהיה הסרטן של הסרטן, הוא יתאר שנכנס לגר. כי כשאני אהיה כמו אותו, הוא ייחל למותו, ייחל אותי לחם אותו. וכשאתה פרשתו, אני לא אחכה. והייתי קרבית כמוך, חיילה, אבל בקושי ג'וק אני מצליחה להרוג. וגם הדרך שלך מאוד מקסימה, מיקי. אני פשוט לא מצליחה לראות בסרטן מתנה. זה בערך כמו להגיד שאושוויץ היה קייטנה. אל תיסי את שם השואה לשווא. סליחה, אבל נראים אותו דבר בסוף. כשנכנסתי הבוקר למחלקה, זה היה כמו להיכנס לברגן בלזן עם פרקט. איך את מעיזה להשוות? ההבדל היחיד הוא שכאן יש בחירה. אני מבינה שאני יכולה לחלוק את שארית חיי עם טפיל מרושע שישאב ממני את כל האנרגיה שלי, אבל אם זה מה שהייתי רוצה, הייתי כבר נשארת עם בעלי. אז על אמונה, אין על מה לדבר. אי אפשר להתחיל להאמין פתאום. אפילו אני, בתור אלוהים, לא הייתי קונה את זה. ולא תעשי שום... כלום? בטח שיעשה. אולי איזה טיול נחמד עם הילדים. אני אוכל כמו בהמה, בלי לספור קלוריות. העירום האיראני לא ידיר עוד שינה מעיניי. וצריך לנקות את הארון, לתכנן את המצבה שלי. לא בא לי שיש. למה דווקא שיש? הייתי עושה בטון מוחלק. אורי קורטן, אני אעשה קבר בצורת מגלשה שהנכדים שלי יוכלו להתגלש עליו. די! אני לא יכולה להיות פה יותר, אני עוברת חדר, עמליה! אבל למה? תגידי, מי את שתבואי לכאן לדכא אותנו ככה? את יודעת כמה אנרגיה היא משקיעה כדי שתהיה כאן אווירה חיובית? יש לך מושג מה אנחנו עוברות כאן בשביל לשרוד? באה לכאן, גורם...
מסכנה. סליחה, אני לא התכוונתי. הדרך לגיהנום? רצופה ולא התכוונתי. חי חי חי, כיף לי עוד חי. יש לי שתבא, שלם עוד אהבה. מוטי, את ראש הממשלה יותר קל להשיג מאשר אותך. עשיתם זוג אופרת מי יבוא לקחת אותי? לא צריך, אל תבואו. יכולה לחזור איתנו. מאיה, תעזור לך לעלות הביתה. בסדר, מאיה קדושה שמענו. הקדושה הזאת לא דיברה איתי לפני הסרטן 5 שנים. טרומסית? בחיים לא ראיתי אותה מדברת ככה עד שבאתי בקשקושי מוות שלך. סליחה, אבל על מה את כל כך כועסת? אני מכבדת מאוד את הדרך שלך ושלך ושלך. פשוט לי היא לא מתאימה. אני סטייג' 4, אין סטייג' 5, נגמר. הדבר היחיד שעוד יש לי שליטה עליו זה האיך. אני אחליט איך הוא ימות. אבל אני לא אדבר על זה אם זה מדכא אתכן. והילדים? איך הם יגיבו לזה שאת נוטשת אותם? אני לא נוטשת אותם. נוטשת, בורחת, נמלטת, משתמטת, מפקירה. היא הייתה מורה ללשון. עורקת! ילדים רוצים את אמא שלהם בכל מצב. לא אכפת להם, אמא חולה, קרחת על כיסא גלגלים, העיקר אמא. הם יבינו. זה לא יעשה אותם פחות עצובים. הם יתגברו. מוות של הורה זה דבר טבעי. את לא מפחדת? שייקספיר אמר פעם שהפחדנים מתים 1,000 מיטות, והאמיצים מתים פעם אחת. מה הדרמה עכשיו, גברת שייקספיר? אני רוצה להתנתק. את לא מרגישה טוב? כן. תסיימי את הטיפול של היום, ואחר כך תהיי חופשייה ללכת. אני לא רוצה לגמור את הטיפול. מצטער שאני לא יכול לענות לכל איזה גחמה ילדותית. זו לא גחמה. זו ההחלטה הכי משמעותית שקיבלתי בכל ימי חיי. אחד את הסימפטומים לחוסר שיקול דעת הוא שימוש יתר במילה אחי. אל תדבר אליי בכל הסרטן שלך. אל תתנסה מעליי. מה את רוצה? אני רוצה סוף טוב. סוף טוב זה רק בגדול. אני רוצה להחליט איך יראה המוות שלי. למה אנחנו מדברים על מוות עכשיו? מחלקה שלמה חיה בהכחשה. הלו, אנחנו קומה אחרונה, מכאן אפשר רק לעלות. למה נחכה? לסטייג' גרייב? יש עוד הרבה מה לעשות לפני שנגיע לסטייג' גרייב. מה הסיכויים שלי להחלים לגמרי? אני לא יכול לענות לך על זה. פשוט תסיימי את הטיפול של היום, ואחר כך תהיה חופשי ללכת. לא! האדם הוא יצור סטגלטן. ברור שאני אגלה בי כוחות שלא ידעתי על קיומם. אבל זה כמו קזינו. ברגע שאתה נכנס קשה לצאת. לא, לא. הדרך היחידה לא לאבד את הכל היא לצאת מהמשחק עוד לפני שהוא מתחיל. מה את כבר פוחדת לאבד? צלם אנוש? דוקטור כץ? כן. בחוק זכויות החולה, הנוטה למות, כתוב שלפני שהחולה חותם על הטיפול, צריך לתת לו מידע מדויק. זה נקרא חובת דיווח אמת. אם היא תוכיח אחרת, החתימה שלנו נחשבת. הבאת איתך עורך דין. טוענת רבנית לעתיד. כולם השתגעו היום! אני מכירה את החוק, ויש לה זכות לשליטה בהחלטות רפואיות. אז את בטח גם יודעת שאני חייב לערב מנהל. והוא יכול להחליט להקים ועדה שתדון בבקשה. ועד שזה יקרה, היא כבר מזמנתי אחרי הטיפולים. זה נכון. אם תרצה למשוך זמן, יש לך את האפשרות. מצד שני, כרופא בכיר, יש לך הסמכות לאשר ניתוק בדיד לבדך. מבינה מה המשמעות של העזרה הזו? ואת. את בטח מרגישה נורא מרוצה מעצמך. אני לא מבין מה זו הריצה הזו אחר המוות. אלא אם את מאמינה שמחכים לך 72 בתולים בגן עדן. 72 בתולים זה לא גן עדן, זה גיהנום. הכימותרפיה היא לא האויבת שלך. היא גם לא תציל אותי. היא תקנה לך זמן. כמה שנים? 10? 10 זה טיפה אופטימי. יותר קרוב ל-4.
וכמה זמן נשאר לי לחיות בלי הטיפול? אולי שנה, במקרה הטוב. זה פער של 3 שנים, יותר מאלף ימים. 1,000 ימים שבהם אני אבלה כאן, עם האינפוזיה, בפיג'מה מכוערת, או בבית, מקיאה, חלשה, קרחת, ציודית, אני לא אצליח לחשוב על שום דבר אחר חוץ מזה. ממש 1,000 ימים של שחרון חושים. ואם תימני מהטיפול, יהיה לך סוף טוב? אם אצליח למות נכון, כן. למות נכון. את חיה בסרט. את רוצה אולי לדבר עם פסיכולוגית? ליהנות מהחודשים שנשארו לי. אז בואי אני אתאר לך איך בדיוק יראה הסוף הטוב שלך. יום אחד תתחילי להרגיש חולשה. המערכות שלך יפסיקו לתפקד. ולקינוח, אי ספיקת לב וחנק. אתה לא תפחיד אותי. בבוא היום תחברו אותי למורפיום. אומרים שזה סם מהמשובחים. נכון, מיקי? The best. וניפרד כידידים. בטח מרגישה נורא אמיצה עם עצמך. אבל לספר לילדים שלך לא היה לך אומץ. מתי תספרי להם? לפני המורפיום או אחרי? תתייעצי עם הילדים שלך, גברת שייקספיר. כל טפטוף הוא נצח. בואי לא נהיה מלודרמטיים. אני לא אוהב תיאטרון. אני אחזור אלייך עם תשובה במועד מאוחר יותר. הוא לא יחזור. נו די, לא קרה כלום אם תגמרי את הטיפול. מקסימום, תחי עוד קצת. עוד מעט היא בבית ותוכלי. לא, אני מבינה שזה נראה אולי טיפשי, אבל עצם הפעולה הזאת, היא תחזיר לי את עצמי. את יכולה לסגור את הקליפסים, זה יפסיק. מה? איפה? איך סוגרים? לוחצים על ה... את בטוחה שאת רוצה לעשות את זה? אמונה! מה את עושה? את ניסית לסגור את הקליפסים? מה ימנע ממני לעשות את זה? אני אם צריך. אין שום דבר שאת יכולה לעשות בנידון. אני יכולה לקשור לך את הידיים, למשל. דוקטור קץ הבטיח שיחזור אלייך. את רוצה לקשור אותה. לא הייתה לי ברירה, היא ניסתה לסגור את הקליפסים. אז רצית לקשור אותה. חומת יריחו נופלת. אני לא מבין למה את כל כך עקשנית. אני נלחמת על החיים שלי. למה אתה כל כך עקשן? תיתן לי ללכת ולא תראה אותי יותר לעולם. עמליה, כפפות. אני אנתק אותה. למה? כי אני הייתי עושה בדיוק את אותו הדבר. אני מציע שפרופסור מנילבסקי יחזור. תיפגשי איתו ותדונו בבקשה. שום פרופסור, אני באה אליך. אני מקבל רק בבית חולים. אני יודעת. תדברי עם המזכירה שלי והיא תקווה לחתור. תזיזי טיפה את החולצה. זה הפסיק. אני לא יודעת איך להודות לך. תעשי חיים. Once in a love, the bar.